שלום, שמי מוטי שפי, ואני רוצה לספר לכם על המדיטציה הטרנסדנטלית. טכניקה קלה וטבעית שתוכל לסייע לכם להגביר את האושר והסיפוק בחיים ולסלק מתחים ולחצים. אבל לפני שאני מתחיל, תכירו את מר לוי. אמנם השעה מאוחרת, אבל הוא עדיין ישן, הוא ממש חייב להתעורר כדי להגיע לעבודה בזמן. כפי שאתם רואים, מר לוי לא מרגיש בדיוק טרי ורענן בבוקר אחרי שנת הלילה שלו. והנה אנו כבר רואים אותו במשרד, מנסה להתמודד עם הלחצים והמתחים היומיומיים. מר לוי מחכה כבר שהיום ייגמר. כשהוא סוף כל סוף חוזר הביתה, הוא רק רוצה קצת להירגע וליהנות מאיזה סרט טוב בטלוויזיה. אבל גם זה לא כל כך פשוט. וכך הימים חולפים, המתחים מצטברים, והחיים ממש לא קלים. אז בואו ננסה לעזור לו. שלום אדון לוי, מה שלומך? רופאים מספרים לנו שממש לא בריא לגרור מתחים ולחצים מיום ליום. הם פוגעים לנו בבריאות, מפחיתים את היצירתיות ואת שמחת החיים, ומהווים את עצם הסיבה למחלות פסיכוסומטיות. אז מה עושים? מתרגלים מדיטציה טרנסדנטלית. מדיטציה מה? טרנסדנטלית, והיא לא קשורה לטרנס. פירוש המילה מדיטציה הוא מחשבה, והמילה טרנסדנטלית פירושה מעבר. מדיטציה טרנסדנטלית היא שיטה שמאפשרת לנו לעבור מעבר למחשבות. אבל הראש שלי כל הזמן מלא מחשבות. כשאנו מתבוננים באוקיינוס סוער, נראה שכולו מלא גלים. אולם עמוק בקרקעית שלו הוא שקט לגמרי. באופן דומה, לעתים קרובות, נדמה לנו שהפעילות המנטלית שלנו סוערת ואינטנסיבית. אולם עמוק בתוכנו קיימת רמה אחרת שתמיד שקטה ורגועה, ויחד עם זאת ערנית לחלוטין. כשאנו מתרגלים מדיטציה טרנסדנטלית, אנו עוצמים עיניים, נוטשים את הגלים והסערות המנטליות, ולוקחים את תשומת ליבנו פנימה. המחשבות נרגעות, ואנו עוברים מעבר לכל הפעילות המנטלית, ומתנסים בתודעה טרנסדנטלית. במצב זה אנו חווים מנוחה עמוקה, אולם בניגוד לשינה, אנו ערים לגמרי בתוכנו. המדענים שבדקו את המדיטציה הטרנסדנטלית קראו לכן למצב הזה ערנות נינוחה. זה נשמע כמו משהו שמצריך ריכוז גבוה. ממש לא. המדיטציה הטרנסדנטלית היא טכניקה קלה וטבעית שאינה קשורה לריכוז או לשליטה במחשבות. קל ללמוד אותה ומתרגלים אותה בישיבה נוחה ובעיניים עצומות במשך 20 דקות פעמיים ביום. כל אחד יכול ליהנות מהתרגול הזה ללא קשר לגילו, מקצועו, הרגלי התזונה שלו או השקפת העולם והדת שלו. איך זה שהמדיטציה הטרנסדנטלית כל כך קלה? היא קלה מכיוון שהיא מבוססת על עצם הטבע של החיים. הנטייה הטבעית של הרוח שלנו היא לפנות לקראת משהו שגורם לנו יותר אושר. כשאנו יושבים בבית וקוראים עיתון ולפתע שומעים דרך החלון הפתוח מוזיקה נעימה, תשומת הלב שלנו עוברת באופן ספונטני וללא מאמץ מהחדשות בעיתון לאותה מוזיקה, מכיוון שהיא מסבה לנו יותר אושר. כשאנו מתרגלים מדיטציה טרנסדנטלית, תשומת הלב שלנו נמשכת בטבעיות וללא מאמץ פנימה כדי לחוות את השקט והאושר הפנימי הקיימים עמוק בתוכנו. ולכן התרגול הזה טבעי לחלוטין וחסר מאמץ. אז איך מפנים את תשומת הלב פנימה? אנחנו משתמשים לשם כך במנטרה או בצליל שהשפעתו ידועה מראש ותומכת בחיים. כשאנו לומדים מדיטציה טרנסדנטלית, המורה מתאים לנו באופן אישי מנטרה, הוא מלמד אותנו כיצד לעדן אותה כך שנוכל לעבור באמצעותה מעבר למחשבות ולהתנסות בתודעה טרנסדנטלית שקטה ובלתי מוגבלת. אז הרעיון של המדיטציה הזאת הוא פשוט להירגע ולקבל מנוחה עמוקה? לא רק, כשאנו רוצים לקלוע עם חץ במטרה, עלינו למשוך אותו על מיתר הקשת בכיוון שהפוך למטרה. ברגע שהחץ משוח לגמרי על מיתר הקשת, הוא נראה שקט וחסר פעילות, אולם למעשה הוא מלא באנרגיה פוטנציאלית. באופן דומה, כשאנו מתרגלים מדיטציה טרנסדנטלית, אנו מפנים את תשומת הלב שלנו פנימה ומתחברים למקור פנימי של אנרגיה ואינטליגנציה. לאחר שאנו מסיימים את המדיטציה ועוסקים בפעילות, הרוח שלנו דומה לאותו חץ שאף בשיא העוצמה ופוגע במטרה.
התרגול הפשוט הזה מאפשר לנו לפעול בצורה דינמית ולהגשים בטבעיות וללא מאמץ את שאיפותינו. כיצד אני יכול לדעת שכל הדברים שאתה מספר לי הם נכונים? על בסיס התנסות אישית של מתרגלי המדיטציה וגם על בסיס מחקרים מדעיים. המחקרים הראו שהטכניקה הפשוטה והטבעית הזאת מגבירה את הסדר בפעילות המוחית, מפחיתה מתחים וחרדות, מורידה לחץ דם גבוה, מגבירה אינטליגנציה, משפרת יצירתיות ומטפחת בריאות ואריכות חיים. אז איך לומדים את המדיטציה הזאת? הקורס למדיטציה טרנסצנדנטלית כולל 4 פגישות שמתקיימות ב4 ימים עוקבים. כל פגישה נמשכת כשעה וחצי. לא ניתן לצפות מראש את השאלות שלאדם מסוים יהיו ביחס לתרגול, ולכן לא ניתן ללמוד את המדיטציה הטרנסצנדנטלית דרך ספר או קלטת. המורה למדיטציה נותן לנו בפגישה את המנטרה שמתאימה לנו, ומלמד אותנו כיצד להשתמש בה בצורה נכונה. לסיום, חשוב לציין שאתה לא צריך להאמין לשום דבר מהדברים ששמעת, מכיוון שהמדיטציה הטרנסצנדנטלית לא קשורה לאמונה כלשהי. אם תתרגל את המדיטציה הטרנסצנדנטלית בצורה נכונה, תראה את התוצאות. אפשר לסכם את הדברים שאמרנו בדוגמה מעולם החקלאות. כשגנן מיומן רואה שהעץ אינו נראה טוב, הוא אינו מתחיל להזליף מים על העלים ומבריק את הפירות. הגנן הרציני הולך ומשקה את השורש, ותהליך פשוט זה מזין את כל ההיבטים החיצוניים של העץ. בדומה לכך, כשאנו מתרגלים מדיטציה טרנסצנדנטלית ועוברים מעבר לכל פעילות מנטלית, אנו חווים תודעה תאורה בלתי מוגבלת שמהווה את הבסיס לכל ההיבטים הנגלים של החיים. התנסות זאת מאפשרת לנו לסלק מתחים ולחצים ולהעשיר את כל ההיבטים החיצוניים של החיים. ולפני שאנו מסיימים, בואו נבקר שוב את מר לוי.